מסכת בבא בתרא דף למד, אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא בדף כ"ט עמוד ב', שבע שורות מלמטה. ההוא דאמר לה לחברי, מהי בעית בהי ביתה? בן אדם אומר לחבר שלו, מה אתה עושה בבית הזה? אמר לה, מנך הסבנתי, אני קניתי זה ממך, ואכלת שני חזקה, ואכלתי זה שני חזקה. עכשיו בדרך כלל, מה זה שני חזקה? שלוש שנים. אומרת הגמרא, אמר לה, חביבי, אני בשכונה גבי הווי. אני גרתי בחדרים הפנימיים. אומרת הגמרא, ואז אני נכנס ויוצא כל הזמן, כך אומר בבית, אנחנו אומרים ככה, שאני נכנס ויוצא כל הזמן, וראיתי שאתה גר שם, אז לא, כמו שאני גר שם, לא הזזתי שום דבר. אבל הציבור ראה שההוא גר שם, ודאי, ואת ההוא שבפנים לא ראו שגר שם, כמו שנראה בהמשך. אומרת הגמרא, אתה לקמד רב נחמן, אמר לזיל בור אכילתך. בא לפני רב נחמן, ורב נחמן אמר לו, זיל בור אכילתך, הכוונה תביא עדים, שדרת בבית הזה לבד, שלוש שנים, בלי אותו בן אדם שנמצא איתך ביחד. אמר לרב, אחי דינה, מוציא מחברו עליו הראיה, מחינה מכבוד הרב. וכי זה הדין, מוציא מחברו עליו הראיה. הרי אתה רוצה להוציא את הבן אדם ששכר ממך, שקנה ממך את המקום, נכון? תביא ראיה ממנו, כי הרי הוא מוחזק בזה. אומרת הגמרא, אז אם כן יוצא לנו שרב נחמן אומר לו שהלוקח צריך להביא ראיה, והלוקח צריך להביא ראיה, הקונה צריך להביא ראיה, המוכר צריך להביא לו ראיה. אומרת הגמרא, דרמי דרב נחמן דרב נחמן, ורמי דרב דרב, ורמי דרב נחמן דרב נחמן. יש לו סתירה בין דברי רב לבין דברי רב נחמן, והגמרא מסבירה. למה? דאוד אמר לי, לחברי כל נכסי דבי בר סיסין מזבנין אלך. אני אומר לך, רבים, אני מוכר לך את כל הנכסים שיש לי שייכים לבר סיסין. מה הכוונה? הכוונה שקניתי את זה מאחד בשם בר סיסין, אז אני מוכר לך את כל הנכסים. אומרת הגמרא, והי ערה, דאוה מיקרו דבי בר סיסין, עוד קרקע שלי, שנקרא בי בר סיסין, אבל אני מיירתי, אמר לי, איי, לאו דבי בר סיסין הוא. והקרו ידי מיקרו דבי בר סיסין. הכוונה, זה לא קניתי בי בר סיסין, זה נקרא בי בר סיסין, מקובל עליי. אבל זה ככה זה נקרא מחמת השם מסוים, אבל זה לא קניתי את זה באותו בר סיסין שדיברנו על זה. אומרת הגמרא, אתו לקמת רב נחמן, בא לפני רב נחמן, וקמה בידה. מה הכוונה? שהוא ניד את זה ביד שלו. ומה ראינו בגמרא הקודמת שרב נחמן אמר, לך תביא ראש, זה שייך לך. הקונה. אומרת הגמרא, וקמה בידה זה לוקח, תשים את זה בידיים של הלוקח. לכאורה, הוא סתר את עצמו מקודם. אמר לרבה, דינה אחי, מוציא מחברו עליו הראיה. כאן רבה אמר, בדיוק ההפך, תן לו להישאר שם, כי מוציא מחברו עליו הראיה. אומרת הגמרא, מי זה הצציר חברו? הכוונה מהמוכר, לא מהלוקח. וכאן אמרת שהוא צריך להיות אצל הלוקח, וכאן אמרת שהוא צריך להיות אצל המוכר. אומרת הגמרא, קשה דרבה דרבה, קשה דרב נחמן דרב נחמן, יש סתירה בשתיהם. אומרת הגמרא, לא. דרבה דרבה לא קשה, אתה מוכר כאי בנכסי, אך הלוקח גם בנכסי. רבה ממש אל תקשה לי, למה? כי תלוי מה, מי נמצא בנכסים? שם הלוקח נמצא בנכסים, לכן מוצאים חברו עליו הראיה. כאן המוכר נמצא בנכסים, לכן מוצאים חברו עליו הראיה. שאלה, מי נמצא בנכסים? מתחילה, לא הבנתי את השאלה בכלל. כי זה ברור, מי נמצא בידיים שלו. אמרת הגמרא, דרב נחמן לדרב נחמן, לא קשה, כבד אמר לדבי בר סיסין, הוא מקרה דבי בר סיסין, עלי דידי רמי לגילוי, דלב דבי בר סיסין. זאת אומרת, מרב נחמן לדרב נחמן, אין שאלה. כיוון שבדיוק כאן, זה נקרא, סיכמנו שאני קונה לך את כל דבי בר סיסין. סיכמנו שזה נקרא דבי בר סיסין. תביא לי ראיה, זה לא אותו בר סיסין, אבל אחר, אבל אצלנו בגמרא, לא יהיה אלא דנקית שטרה, מי לא אמרין אין לקיים שטרה בכל מנכסה, שם מה אתה רוצה? לקחת שטר. מה? כל בן אדם שלוקח שטר, אני אומר, תיקח את השטר ונקיד בנכסה, אותו דבר גם כן כאן, לך תביא ראיה. אני אומר לך, השטר הזה מזוים. בסדר, אז צריך להביא את הראיה. אומרת הגמרא, זה מה שהוא אומר, לא יהיה אלא דנקית שטרה, שהוא לוקח שטר ביד, זה קצת גם כן, אומרת הגמרא, נקיד שטרה, מי לא אמרין אלי קום שטר וקום בנכסה? הכוונה היא, תקיים את השטר ויהיה בנכסה, גם כאן אותו דבר, שלוש שנים תביא ראיה והכל בסדר. אומרת הגמרא, אהוד אמר לי לחברי, מה בית בהי ביתה? והבן אדם אומר לה, סליחה, מה אתה עושה בבית הזה? אמר לי, מנך זה ותבחת שני חזקה. אמרתי, חביבי, אכלתי את זה ממך, אני קניתי את זה ממך ואכלתי שני חזקה. אמר לי, בשוק בריי הווי. אמר לה, סליחה, אתה לא תספר לי את הסיפורים האלה, כי אני לא יכול להאמין לך ולא להאמין לך, כי אני הייתי באותו זמן בלוס אנג'לס, אני לא ידעתי שאתה נמצא פה בקרקע. אמר לי, והיית לי סעדה, זה כל שעת אהב עתיין, עתית, תלתין יומה. אומרת הגמרא, יש לי ראיות שאתה כל שנה היית מגיע לכאן חודש אחד ולעבוד בשוק 30 יום, וכנראה הוא גר במקום אחר, אומרת הספות. אומרת הגמרא, אמר לי, תלתין יומי בשוקיה ותרית, אמר, בסדר, 30 שאני נמצא כאן בשוק, אני מאוד טרוד, אני לא נזמן לבדוק את כל הנכסים שלהם. אמר רב אביד איניש דאמר, כל תלתין יומי תרית בשוק. הבן אדם עתיד יכול להגיד שכל 30 יום הוא באמת טעות בשוק. ההוד אמר לי לחברי, מהי בעיירה? היה בן אדם שמע לחבר שלו, מה אתה עושה בקרקע הזה? אמר לי, מפלניה זווינטה.
קניתי את זה מבן אדם פלוני. זאת אומרת, ראובן שואל את שמעון, מה אתה עושה בקרקע שלי? שמעון אומר, מה אתה רוצה? קניתי את זה בעל הבית לוי, מלוי. אמרת הגמרא, אמר לי, דזבנה מנח, דאמר לי, אמר לי, מפלניה זווינטה, דאמר לי, דזבנה מנח. הוא אומר, שמע, אני קניתי את זה מלוי, ולוי אמר שהוא קנה את זה ממך. אמרת הגמרא, וכמובן, כמו שאנחנו יודעים, שאנחנו נראה הרשב"ם בעמוד ב' אומר, הוא לא טען ואכלתי את זה שני חזקה, את הדבר הזה, בסדר? אומרת הגמרא, בוא נראה את זה. אבל אמר לי, את לא כמודית, דהי הרעה דידיהו. סליחה, את, מה אומר, איך הלשון? את לאו כמודית, דהי הרעה דידיהו, וכי אתה לא מודה שהקרקע הזה שלי, אמרת, קנית את זה מלוי, שקנה את זה ממני. ואת לא זבנת מיני, ואתה לא קנית את זה ממני. זיל לאו בדברים דידי את. הכוונה היא כזאת, אתה יכול לצאת מהקרקע, אתה לא בא דברים שלי. הוא גנב ממני, אני לוקח מחד הקרקע, ותלך אליו לתבוע ממנו מה שהוא חייב לך. אמר רבא, דינא כאמר לו, אמר לרבא מצוין, הוא צודק שהוא אמר לו את זה, למה? מכיוון שבעצם, אתה יודע שזה שייך לי, תברר למי זה שייך לי קודם, אתה יודע שזה שייך לי בהתחלה, והוא אמר שהוא קנה את זה ממך, אתה יודע, גם חוץ מזה, אתה רואה בן אדם שהוא גנב, אתה רואה אותו, אם אתה יודע, הרתיעה נמצאת על העין, אז אתה מבין ש... עליו דווקא, אבל ברעיון. אמרת הגמרא, הוא אמר לחברי, מה בעית בהי ארעה? היה בן אדם שאמר לחבר שלך, תגיד לי, מה אתה עושה בקרקע הזה? אמר לי, מפלוניה זווינתי, ואכלתי שני חזקה, אומר, מה אתה רוצה? אני קניתי זה מלוי. ואכלתי שני חזקה. אמר לי, פלניה גזלנה הוא. אומרת, פלוניה זה גזלן, גנב את זה ממני, מה אתה רוצה? אמר לי, ואת, ואית לי סעד דעתי אם לי חיבך, ואמרת לי, זינזווין? אמר לי, מה אתה אומר לי? אתה אומר לי, פלוני גנב? אני, יש לי עדים ששאלתי אותך לפני שקניתי ממנו את הקרקע, האם לקנות או לא, אמרת לך תקנה, למה לא? אם כן אתה רואה מכאן שאתה אמרת לי לקנות, סימן שזה לא קרקע שלך. אמר לי, השני נוח לי, הראשון קשה ממנו, אמר, מה קרה לך? הראשון, בן אדם קשה, גנב ממני את הקרקע, אני לא יכול להתמודד איתו, בן אדם חזק, אתה חלשלוש אתה חביבי, אני רוצה שאתה תקנה את זה, אני אקח את זה ממך, הלך לתבע אותו אחר כך. אמר רבא דינקה, אמר לו, אמרת הגמרא, אמר את זה כמו שצריך, למה? כמן כאדמון, כמו מיוסף, כמו אדמון, דתנן המשנה אומרת, האורל שדה וחתום עליה בעד, הכוונה היא כזאת. בן אדם בא, ואני בא אליך ואומר לך, אדוני, השדה שלך שייכת לי. אתה מסתכל עליו, אתה נורמלי? אני קניתי את זה לפני שבוע עם שטר, ואתה חתמת לי בתור עד על הקניין הזה. אני חתמתי לך בתור עד על הקניין הזה. ועכשיו אני בא אליך ואומר, תשמע, גנב את זה ממני. אומרת, עורר על השטר, וחתום עליה בית, אדמון אומר, השני נוח לי, הראשון קשה ממנו. אומרת, אדמון אומר, מה הבעיה? אני יכול להגיד, נכון, אני חתמתי בית, למה? כי אני רציתי שזה יעבור אליך, אתה מפחד, אני יכול להתמודד איתך, עם הראשון לא יכול להתמודד. וחמים אומרים, איבדת זכותו. אני בדי רבנן, תשמע, אתה אמרת לו לקנות, אתה חתמת להיות עד, איבדת זכותו. אם כן, אנחנו אומרים שזה הולך לי באדמון שמאמינים לו, ולא עלי בדי רבנן, אומרת, לא, אפילו אתה אמר רבנן, אתה מעבד למעשה, אבל לך דיבור העביד, אם יש דמיקרה, ואמר, דמיקרה ואמר, הכוונה היא כזאת, במקרה שאתה חתמת, אומר רבנן, חתמת, נגמר הסיפור, עשית מעשה, אבל כאן במקרה שאני יעצתי לך, זה בסדר, אין בעיה, ייעוץ בן אדם כן יכול לשקר, כדי שהקרקע יתקרב אליו יותר. אמרת הגמר, אהודה אמר לרחבי, מה היא בעית בעי הרע? שואלת לך, מה אתה עושה בקרקע הזה? אמר לי, מפלני זווינטה, ואחת שני חזקה, אומרת, שמה, אני קניתי את זה מיצחק, ושני חזקה, אכלתי את זה שני חזקה, כמה זה שני חזקה לכאורה? שלוש שנים. אמר לי, פלני גזלנו, אומר לי, אותו פלני גזלנו, אמר לי, והאית לי סעדת, היית תתבעו אותם, ואמרת לי, זבני נעלה, סליחה, יש לי עדים, שבאתי להתייעץ איתך, ואמרתי, תקנה את זה ממנו. אמר לה, אמינה איזנון דיני. אמר לה, אמינה איזבון דיני. אמרת הגמרא, מה הכוונה? אמרת הגמרא, אני רציתי שאתה תקנה את זה, כי אתה בן אדם תם, ואתה לא תתקוטט איתי לגמרי. אמר לה, עבד אין, דזבן דיני. הכוונה היא כזאת שבן אדם באמת יכול לייעץ, שמישהו יקנה את זה כדי שהוא יוכל לקחת ממנו את הקרקע. אז בעצם שהוא יקנה, איך רשי אומר בזה, אמרתי בליבי, טוב לי לקנות בדמים מועטים קרקע ראוי לי,
ולא לתוח ולבוא בדין. זאת אומרת, אני יכול לקנות את זה קרקע ראוי לי כמה שפחות. אוקיי, אומרת הגמרא, עודה אמר לה לחברי, מה היא בית בהערה? תגיד לי, מה אתה עושה בקרקע שלי? אמר לי, מפלן איזה וינטה, ואכלתי שני חזקה. קניתי את זה, אכלתי את זה שני חזקה, דיינו 3 שנים. אמר לי, בענקית נשטרה, דזבני לי מיני הארבע שני. הוא אומר, סליחה, אתה אמרת שיש לך שני חזקה 3 שנים. ואילי ישטר שהוא מכר לי את זה לפני 4 שנים. אז בעצם זה שלי, ממה נפשך זה שלי? אמר לי, מי סבר שני חזקה, תלת שני כאמינה? שני חזקה, טובה כאמינה. סליחה, מה שאמרתי שני חזקה זה לא 3 שנים. זה הכוונה לי. זה, שני, מי 3 והלאה, אני אומר שני חזקה, זה יכול להיות 10 שנים גם כן. אומרת, אמר רבא, אבידין יש לקרוא את השני, זה שני חזקה. אומר רבא, נכון, באמת בן אדם קורא להרבה שנים, יכול לקרוא לזה שני חזקה. אומרת הגמרא, ומסבירה הגמרא ואומרת, ואני מילד אחלה 7, דקדים חזקה דהי לשטר הדהך. הכוונה היא כזאת, הרי בעצם אני, יש לי את זה 3 שנים, כביכול שני חזקה. אתה קנית את זה לפני 4 שנים. אז אני צריך שהשטר יהיה כתוב 7 שנים, ששלוש שנים לפני השטר שלך, היה לי את זה כבר, בשבע שנים דיינו, אחרי 3 שנים, אתה קיבלת את השטר, זה היינו זה שלי. אומרת הגמרא, אבל שיט, אבל דיינו, אם יש לי שטר רק 6 שנים, אין לך מחאה גדולה מזאת. מה הכוונה אין לך מחאה גדולה מזאת? הכוונה היא כזאת, היא במקרה כזה, זה כאילו, אני בא למחות ואני אומר, סליחה, יש לי שטר, שכל 3 שנים, יש לי שטר, ואני מוכן עם רצות על הדבר הזה. כאילו, אני קניתי את זה. ואין לך מחאה גדולה מזאת, וכיוון שאין לך מחאה גדולה מזאת, אז אין החינמי, הקניין שייך לכאורה לראשון ולא לשני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בואו נראה את ההלכה. אוקיי, האוכל פת הבא בכסנים עוגות ומיני מאפה בשיעור של יותר מקבצה, גם אם לא קבע סעודתו עליהם, צריך לאוכלם בסוכה, לפי שיש דעות בפוסקים, שדין פת הבא בכסנים, כדין הפת, ובשיעור זה נחשבת אכילתו אכילת קבע. הכוונה היא שמי שאכל פת הבא בכסנים, הכוונה שיותר מקבצה צריך לברך המוציא לחם מן הארץ, זה כאילו, לא, סליחה, לאכול את זה בסוכה, אוקיי? יש כאלה אומרים שצריך ממש, נראה לי, המוציא. לעניין ברכת לשם בסוכה, שאוכל שיעור זה נחלקו הפוסקים, וכתב במשנה ברורה כמה חילוקי דינים בזה כדי להלן, זאת אומרת, בזה המשנה ברורה כתב כמה חילוקי דינים כמו שנראה. בשבת וביום טוב שבחג הסוכות המקדש בשחרית על היין ולא סועד את סעודתו מיד אחרי הקידוש, אלא אוכל עוגות ומיני מאפה בשיעור של יותר מקבצה, כיוון שבאכילה זו יוצא ידי חובת קידוש במקום סעודה, הרי זה עכשיו לאכילת קבע, הוא מברך לשם בסוכה. כמובן, מכיוון שאתה יודע, אחרי עושים את הקידוש לבית כנסת, אז מברך לשם בסוכה. כמובן כל זה, מכיוון שאכל את זה בתורת סעודה, צריכה לקידוש. אז ספיר דמי. ובליה רבה הביא דברי השביעי לשביעולי הנקד, שכתב בספר התניא, שאכילת הרי שבת, שביום טוב נחשבת כקבע. וכתב בקו החיים, שעל כן, אף מי שאינו נזהר בחול שלא יוכל לאכילת הרי חול לסוכה, מכל מקום בשבת וביום טוב, יש להיזהר שהרי לדעת הפוסקים נחשב לאכילת קבע. אך לא יבר שם בסוכה, לפי הספרדים אתה לא יכול בר שם בסוכה, אבל תיזהר, אל תעשה את זה. קידוש בית כנסת בסכנה בסוכות. בימי חול המועד, שאוכל עוגות ומיני מאפה בשיעור של יותר מקבצה, אין כדי לברך שכיוון שנחלקו בזה הפוסקים, האם חייב לברך ספק פחות להקל, לכן מנהג העולם לברך על אכילת העוגה ומיני מאפה כשיעור של יותר מקבצה, וגם בימות החול המועד. ובדי להינצא מספק ברכה לבטלה, לא יוצא מן הסוכה מיד לאחר אכילה, אלא המשיך לשתות בסוכה זמן מה, ובשעה שמברך לשבת בסוכה, יכוון גם על האכילה וגם על הישיבה בסוכה שלאחר האכילה. זאת אומרת שבמקרה כזה, אתה אוכל עוגות, אז תברך עכשיו בסוכה, אבל תתעכב יותר מזה אחרי זה. אבל יש מפוסקי בני ספרד שכתבו שגם כשאוכל את העוגה בקידוש בבוקר בשבת ביום טוב, גם כששוהה בסוכה לאחר האכילה, אין לו מברך לשבת בסוכה, אלא אם כן אוכל מהעוגות ומן המאפה שיעור של קביעת סעודה. זה מה שנקרא 3 או 4 ביצים, זה כף החיים. כך משמע דברי החידה, בכל מקום, מקום שנהגו את דברי שערי תשובה, אני מוכות בידם, זה הרב עובדיה, אבל אני לא כותב את הרב עובדיה כאן בספר הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.